לכבוד הרב הגאון רב שליטה, מוץ בירושלים. בדבר שאלתך בעניין הרב מנחמיה ונרו יאיר, אודות הפרסומים בדבר מעורבות האגודה למען תואר המחנה, הראינו להשיבך כדלקמן. מבלי להידרש לעניין הטענה אודות הנהגות שונות בקבוצה זאת, מאחר ואין זה מעיסוקיה של האגודה. הגם שידוע לנו על מכתב של בית דין מסוים שיצא כנגדו בכל התוקף, אכן רבני האגודה סומכים על הנ"ל בהיות כי אין הם ברי סמכה, וידוע לנו ממקרים אחרים שהקו המוביל שלכל הפחות חלק מרבני הבית דין הנ"ל הוא להשמיץ את הציבור החרדי כולו כאילו שהוא מעלים עין מדברים אלו, ואין הדברים שקולים אצל חלקם כפי דעת תורה ודרך המסורה. ולפרטי הדברים הידועים לנו. בתאריך י"ב סיוון תשפ"ד פנו אלינו. הפנייה הייתה לעזרה אודות הנ"ל בטענות על ענייני צניעות. אך אחרי הבקשה לשמוע את הפרטים והעובדות, הפנו את הידיעות לאחרים ואחרים לאחרים, וכאשר פנינו אל האחרים, סירבו בכל תוקף מלשתף את ידיעותיהם. הפונה הנ"ל הגיע אל פעילי ועסקני האגודה בדרישה לטפל בעניין, ושוב, מבלי להביא ידיעות ברורות או עדות ברורה מכלי ראשון על פגיעה וכדומה. כמו כן פנה הנ"ל לרב הגאון רב שליטה לעסוק בעניין זה, והרב שלח אותו אלינו, ושוב התברר שאין בידו דברים ברורים. כאשר פנו עסקני האגודה לכמה מהמתלוננים, בשיחה עם כמה מהם טענו הנ"ל למעשים אסורים שנעשו על ידי הנ"ל עם אחרים. וכאשר ביקשנו לדבר עם הנפגעים עצמם, לא נענו לנו עד לרגע זה. וכמובן שאין אנו סומכים על סיפורים של אחרים וכדומה, בדברים חמורים כאלו, אלא אחרי בירור מעמיק ואישי כל דבר לגופו. ובנוסף, לא היה בידם לפרט פרטי הפגיעה ותאריך מדויק וכדומה, אלא דיברו באופן כללי ביותר, למעט אחד הטוען שהוא נפגע בעצמו. וכאשר פנו אליו מטעם האגודה, שוב הנ"ל דיבר באופן כללי ביותר ולא מסר את ברורה על מהות הפגיעה וכו'. ההתרשמות הוא שאין בדברים אלו באופן אגדת עדויות כאלו בכדי לפסול אדם ולפעול כנגדו בקשר לתלונות בענייני צניעות הנ"ל. כאמור, שלא נכנסו לעניינים אחרים שאינם בתחום עיסוקה של האגודה. תוך כדי הפעולות לברר מקור הדברים, הוצגו בפנינו נתונים מסמרי שיער על דרכי פעולה ומניעים פסולים ביותר, כגון ניסיון להפיל את הרב מנחם הנ"ל וכדומה. ועתה, בעניין הדבר תורה שהיה בבית דין העדה החרדית, שנוכחנו שעה לפני הדיון, הנה דברים כהווייתן. לקראת תחילת הדיון הוזמנו עסקני האגודה לבית הדין, על ידי הגאונים הצדיקים עבדת שליטה, דבר שבשגרה בדיונים מסוג זה, לברר את ידיעותינו בנידון. העסקנים הגיעו והבהירו שעד כה לא הגיעו הדברים לכדי נתון מבוסס ואמין, ובכל אופן שבירור הדברים צריך להיות באופן מעמיק ובשטרי בוררות, ולא שיתוח טענות והמשך פרסומים בציבור ללא החלטה תורנית מקובלת. יובהר כי לאחר שבית הדין של העדה החרדית ביקשו לחתום על שטר בוררות, הרב מנחם הנ"ל הסכים לחתום על כך, והמתלוננים סירבו בכל תוקף. אין לתואר המחנה עד כה חוות דעת נחרץ בנידון, אך דעתנו ברורה שהדברים חייבים בדיקה מעמיקה וברורה, ולא גיבוב מילים דרך פשקווילים, חוברות אנונימיות, אלומי שם וכדומה. ההנהלה.